פרשת ויחי, הפרשה שמסיימת חותמת את חומש בראשית. יעקב אבינו מברך את הבנים שלו לפני שהוא נפטר מן העולם. הוא מתחיל עם הבן הבכור שלו ראובן, אחר כך שמעון ולוי לפי הסדר. ולכאורה שלוש הברכות מהברכות הראשונות זה לא בדיוק ברכות, זה יותר נשמע ההפך. החל מראובן, מה הוא אומר לראובן? נקרא את זה בפנים. אומר ראובן בחורי אתה כוחי בראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז, היות שאתה הבכור שלי, הבכור מגיע בשניים, לך מגיע יתר יותר מאשר השאר האחים שלך, לך מגיע יתר שאת ויתר עוז. שאת זה רומז לכתר כהונה, הכהנים נושאים כפיים, מברכים את העם, יתר עוז וייתן עוז למלכות, זה רומז, זה כתר מלכות. אז לכאורה לך מגיע גם כן להיות הכהן, אתה ראובן, אתה הבכור, וגם מגיע לך להיות המלך. אז זה יתר שאת ויתר עוז, אבל מה הפסדת? איך הפסדת? פחס כמיים אל תותר. לא להשניע יתר האלה, יתר ויתר אל תותר. לא תקבל את היתר, את היתרון הזה. למה? כי עלית על משכבי אביך, אתה עלית על משכבי אביך, אז חיללת יצואי עליו. עכשיו לפני כמה שבועות שדיברנו על החטא במרכאות, בגלל שכל מי שאומר שראובן חטא אינו אלא טועה שראובן, דיברנו על אז חיללת יצואי עליו, שהוא חילל לא רק את כבוד אביו, גם את כבוד השכינה. ובכך הוא יפסיד, כי עלית על משכבי אביך, אז חיללת יצואי על המשאלה, על המיטה שלי, שזו השכינה הקדושה. אנחנו כאן בפסוקים האלה, קודם כל נשים לב שכל הברכות כאן זה שירה בעצם, בסגנון של שירה בתורה. כל התורה זה שירה, ויש חלקים, קטעים מסוימים בתורה שזה במפורש שירה. אחד מהם זה הברכות של גם של יעקב לבנה וגם בסוף התורה של משה רבינו לשבטים. יש פה שירה מאוד מאוד יפה. אז כמה שלכאורה הפשט כאן הוא שלילי, אבל הצליר, מי ששומע את הטעמים, כתוב שהמשיח יבוא לגלות טעמי תורה. יכול להיות פסוק מאוד מאוד שלילי, הפי פשט, בשכל, אבל הצלילים והסגנון והשירה זה כל כך יפה, שבאיזה רובד של עמודה, היופי של השירה זה ממתיק את כל הדינים שיש בפשט, בשכל שיש בפסוקים. ששוב, זה עיקר העניין של מלך המשיח, לשמוע את הטעמי תורה. זאת הפעם, יש פה טעמים כאילו כשמק מאוד מאוד מיוחד בפסוקים האלה, ראובן, בחורי אתה, כוחי, ראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז. גם הפסוק השני שהוא השלילה, הוא גם משהו מאוד יוחד, פחז, כמיים, אל תותר, כי עלית על משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. נתבונן בשם ראובן, בגימטריה שלו. יש לו גימטריה מאוד מיוחדת. ראובן שווה 259. אם מנתחים את המספר הזה למרכיבים הראשוניים שלו, הוא 7 פעמים 37. 7 מספר סגולי, כל השפין חביבין, 37 גם כמספר מאוד סגולי בתורה, שאחד מהמילים העיקריות של 37 זה הבל, שהבל הוא גם כן שם של בן אדם, זה הבן השני של אדם וחווה. אבל עוד יותר, הבל זה קשור עם בריאת העולם כולו, בגלל שכתוב בתחילת ספר קהלת, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. יש כאן 7 הבלים,
הבל הבלים זה הבל ועוד שני הבלים שלוש, עוד הבל הבלים עוד שלוש שש, הכל הבל שבע. וכתוב שהכל הצפורו פרעת עולם משבעה הבלים. הנה שבע פעמים הבל, שבעה הבלים זה ראובן. זה משהו מאוד עמוק בראובן הזה, שהוא באמת בחורי. וכוחי וראשית אוניש יעקב, אז הוא משהו מיוחד הילד הזה. עם כל הפחס כמיים אבטותיו, מה זה פחס כמיים? שהוא פועל באימפולסיביות. זה לא טוב, זה פגם הברית, כי מבורה אצלנו במאמר עידון עמידות ועוד הרבה מקומות, מה זה הפגם שלי. אבל בכל אופן יש פה איזה דחף, אולי יש כן משהו טוב. בשורש של הדחף שלו, כמו שהסברנו בשיעור הקודם, שהוא פועל כאן מתעושה, שהוא תובע את אלבון אמו, הוא רוצה לכבד את האמא על חשבון האבא. עכשיו הוא שבע פעמים הבל, ראובן, הבכור של יעקב. כתוב, תיתן אמת ליעקב. אחד מהסודות של האמת, שאם אני מחבר את יעקב האבא והבן הבכור שלו, הראשית עוני שלו. יעקב פלוס ראובן שווה אמת. אמת זה גם מספר מושלם. זה 21, שם הקיה בריבוע, הקיה אשר הקיה. אז זה דווקא הבכור ראובן ביחד עם יעקב, אז אם כן יש להם חיבור אמיתי עצמי, שאין את זה באף אחד מהשבטים הבאים. שני המרכיבים האלה של ראובן, 7 ו-37, לכל אחד בפני עצמו יש את הבן זוג שלו בתורה. אבל ידוע שיש מספרים מיוחדים, שזה דווקא שני אלה, יותר מכל שאר המספרים בעולם, שיש להם בן זוג. שהבן זוג של השבע הוא 13. הבן זוג של ה-37 הוא 23. היחס בין 7 ו-13, יפשט, כאילו הדבר הכי בולט, פשוט הוא ששבע הנקודה האמצעית של ה-13. היחס של ה-23 ו-37, שזה גם כן הזוג, חיה יחידה, הוא חדווה בחייה, עוד כמה זוגות חשובים מאוד מאוד בתורה, אבל היחס המספרי, כאילו במתמטיקה, מה זה ה-23 וה-37, הוא החתך הזהב של 60. 60 גיבורים סביב ל-70, 60 זה גם מספר מאוד בסיסי, והחתך זרה שלו זה ל-23 ו-37. עכשיו, הוא ראובן הוא 7 פעמים 37. אז אנחנו נקדיש את השיעור הזה, את הדבר תורה היום, לחשבון. בוא חשבון, עינייך בריחות בחשבון. אם אני עושה את החשבון של כל הברכה במרכאות של ראובן, שני הפסוקים האלה, הפסוק הראשון שהוא רק מתאר את הגדולה שלו, מה שעתיד להיות לו, שוודאי שבעולם הבא יהיה לו את כל היתר, שאת ויתר עוז, מה שמגיע לו. אבל בעולם הזה, על פניו הוא הפסיד, אבל שוב יש, אפילו בתוך ההפסד, יש הרבה מתיקות שם, בטעמים. ואחד מהסימנים זה שאנחנו עכשיו נחבר נעשה גיאומטריה כוללת של כל הברכה שלו. ויוצא משהו מאוד מאוד יפהפה. יוצא שכל הברכה כולה שווה 13 פעמים 23 בריבוע. משהו מופלא, ממש מהגל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. הקדושה, שהוא ראובן כאן הוא 7 פעמים 37. והרי 7 יש לו את הבן זוג 13, ו-37 יש לו את הבן זוג 23. והכל, מכל כל, כל הברכה זה 13 פעמים 23 בריבוע. מה זה 23 בריבוע? תענוג. כמו ש-21 בריבוע זה אמת אמרנו קודם. יעקב פלוס ראובן 23 בריבוע. תענוג. מה זה 13? אהבה. מה זה אומר לי הרמז הזה? כאילו זה המתקה, זה חלק מטעמי תורה.
זה אומר לי שהתיקון של ראובן, היות שהוא הבכור, הבכור זה חסד. לכן גם כן הסברנו שהוא הראשון מבין השישה שחזר אומרים עליהם, שכל מי שאומר שהוא חטא, היא נועלת טועה. והחסד זה היום הדעזיר עם כולו, יום מן החסד זו אהבה. ותכלית האהבה זה אהבה בתענוגים, מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. והנה אני לוקח את האהבה ה-13, מכפיל את זה, מכה, זה נקרא זיווג, עושה זיווג עם תענוג, שזה 23 בריבוע, ואני מקבל את כל המלאכה הזאת של ראובן, עם הטוב ועם הרע. על פניו, כאשר הוא השבע כפול 37. אז אם כן, מה זה אומר? זה אומר שראשית התיקון של פרשתנו של פרשת השבוע זה באמת לתקן את ראובן. אחרי שעושים תיקון ראובן, אז אפשר להמשיך לברך את כל השבטים, את כל שבטי קו, ולכלוא, כמו שרש"י אומר, שכל אחד הוא כלול בשני, שכולם מקבלים את כל הברכות. אבל ראשית כל צריך את הראשית עוני, את הכוחי, הבחורי אתה. עכשיו יש רמזי רמזים יותר שאנחנו לא נעריך בזה, איך ש המספרים האלה משתלבים אחד לשני, ה-23 וה-37, יש עוד כמה וכמה עניינים חשובים כאן, שה-23 מול ה-37, ה-7 מול ה-13, אבל נסתפק בזה שרק נאמר את הדבר הגדול, הכלל, שמ-7 כפול 37 יוצא אהבה פעמים תענוג. אז שהשם יעזור שנזכה להגיע למה יפית ומה נעמת, אהבה בתענוגים, וכך ראובן יבוא על תיקונו בשלום, וכל השבטים יגיעו ותהיה התקללות ואחדות עם ישראל, יעתה השלים, וכאשר יש את השלים בעם ישראל, אז השכינה שורה ובא לציון גואל.